עם עירובין דף קג, ממש מתקרבים לסוף, מחר בעזרת השם במוצא שאנחנו נסיים את המסכת, ובסיום ממש חגיגי, מקווה שכולכם תהיו שם, נא לזכור שיש ללמוד דף קד לפני הסיום, כי אנחנו נלמד ביחד דף קה. השיעור היום מוקדש על ידי סואן הכברג לכבוד ילדיה, זאב דניאל וחנה פאג', ניסי חיי, אוהבת אתכם לנצח. עוד דבר לגבי הסיום, אפשר עדיין להירשם, אבל מי שנרשמת עכשיו, כבר שלחנו את כל החומר שצריך לפני הסיום. אם אתם נרשמים עכשיו, כל הפרטים שצריכים נמצא בסוף ההרשמה, אז אפשר להירשם מהדף, באתר של הדרן, ותמצאו את הפרטים שם. אוקיי. מתחילים מסוף קב עמוד ב', למדנו בשיעור הקודם, קושרים נימה במקדש אבל לא במדינה, ואם בתחילה כאן וכאן אסור. אם משהו נקרא, אז אפשר לתקן את, אנחנו מדברים על החוטים של המיתרים של הכינור, אבל אי אפשר להתחיל מזה לכתחילה. אז הגמרא אמרה, ורמינו, כן, וכל זה מותר רק במקדש, בגלל שזה ללוויים לשיר, ואם כן, שוב, אין שבות במקדש. וזה רק אסור מדרבנן לקשור. עכשיו, זה קצת בעיה, כי קשירה זה איסור מלאכה מדאורייתא, אז נצטרך להבין במה מדובר בדיוק, ובעקבות כך הגמרא מביאה הסתירה שראינו אתמול, נימת כינור שנפסקה, לא היא קושרה אלא עונבה, רק מותר לענוב ולא לקשור, וזה כנראה בגלל שקשירה אסור מדאורייתא, אז בואו נראה. אז איך הם פותרים את הסתירה, שבאחד כתוב שאפשר לקשור, בשני אי אפשר, אז לוקשיא רבנן הרי אליעזר. אז רבי אליעזר, דאמר מכשירי מצווה דוחים את השבת, קושרה, כי מכשירי מצווה דוחים אפילו איסור מדאורייתא. לרבנן דאמר אין דוחין עונבה, אז אנחנו שוב, אם זה דרבנן, אז זה בסדר בגלל שבות במקדש, אבל לא בגלל שזה מכשירי מצווה שדוחים את השבת. אז הגמרא אמרה, אבל זה לא מובן. אם זה רבי אליעזר, המשנה שלנו שמתיר קשירה, אז אם כך, אם זה מכשירי מצווה, אז אפילו מחוץ למקדש מותר. כן? אז אם כך, היה רבי אליעזר, אפילו לכתחיל הנמי, סליחה, לא מחוץ למקדש, תיקון. אפילו אם זה, אפילו הכינור לא היו למיתרים בכלל, ואנחנו רוצים לשים מיתרים, אז שוב, זה מכשירי מצווה. אז אומרים, בסדר, אז כנראה זה לא זה, אלא לא קשיא הרבי יהודה הרבנן, אוקיי? Okay? זה רבי יהודה ורבנן, ומה זה רבי יהודה הרבנן? רבי יהודה שאמר, כן, אמרנו שלרבי יהודה אין הבדל בין קשירה לעניבה, אם כן, אם, עניבה, אם מותר לעשות משהו, אז כנראה מותר גם זה וגם זה, כי שניהם אסורים מדאורייתא, וכנראה זה מותר משום, ולעזר, שמשכשרי מצווה דוחים את השבת, לרבנן עניבה מותר, ולפי רבי אליעזר, מותר בעצם בגלל מכשירי מצווה, אבל עדיף לעשות את זה בצורה שזה לא דאורייתא. Okay? אז עכשיו הגמרא שואלת, רבי יהודה, עלי בדמן. כאילו, אם נגיד, אז כפי מה שהסברתי עכשיו, היא עלי בדי רבי אליעזר, אם הוא כאמר, אם הוא דיבר לפי שיטת רבי אליעזר, אפילו לכתחילה נמי, אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה, אבל גם לכתחילה יהיה מותר לעשות. ולכן אי אפשר להסביר ששניהם לפי רבי אליעזר. אז אלא לא קשיא הרבי שמעון הרבנן, כנראה זה תלוי במחלוקת אחרת, דתניא. בן לוי שנפסקה לו נימה בכינור, קושרה, לפי תנא קמא מותר לקשור. ותנא קמא חושב גם כפי רבי אליעזר. רבי שמעון אומר, עונבה. כפי רבי שמעון, רק מותר לענוב, ולכן, המשנה כפי תנא קמא כאן. הברייתא כפי רבי שמעון. כנראה דעה שלישית, שלא מופיע לא בברייתא, לא במשנה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אף היא אינה משמעת את הכל. הרי אם נתקן או בקשירה או בעניבה, הרי זה לא ינגן בצורה טובה, ולכן לא עושים ככה, אלא יש דרך אחרת. משרשר מלמטה וכורך מלמעלה, או משרשר מלמעלה וכורך מלמטה. כינור היה עשוי עם שתי יתדות, ובעצם אפשר, אם זה נקרא באמצע, אז מה עושים? מורידים, כן, משרשרים את החוט מלמטה, ואז כורכים את זה מלמעלה, כאילו כורכים מחדש, כן, מורידים את החוט משם ומתקנים את זה בצד השני.
ולכן אין קשירה בכלל לפי שיטתו. אוקיי? אבל שיטתו לא כל כך מעניינת אותנו, כי זה לא קשור למחלוקת. יש לנו מחלוקת תנא קמא ורבי שמעון, ואז זה תואם כל שיטה. כאילו, הברייתא והמשנה. אי בהתאם, האפשרות שנייה, אז יש האפשרות, אנחנו יש לך ברביעית, הרבנן, אי בהתאם, ההו הרבנן, שניהם כפי רבנן, שבעצם אומרים מה אמרנו, כן, לפי רבי אליעזר מכשירי מצווה דוחים את השבת, לפי רבנן זה לא דוחה שבת, אלא רק מותר בגלל שזה שבות, שבות במקדש מותר, אבל אם כך רק דרבנן, ולא קשה כאן באמצע, כאן מן הצד. אם זה נקרא באמצע, אז בעצם אם נקשור את זה בדרך של עניבה, הרי זה לא יעבוד, ולכן מתירים לנו לקשור בקשר באמת, כי אין דרך אחרת. אבל אם זה מן הצד, אפשר לקשור את זה על ידי עניבה, לכן כתוב רק בעניבה, בברייתא. ואי בהתאם, עוד אפשרות חמישית, הבה באמצע, מר סבר גזרינן, ומר סבר לא גזרינן. אם, אוקיי, בואו נגיד ששניהם באמצע, ומה ההבדל? שבעצם רבי שמעון סובר, כפי, כן, אנחנו שוב ברבי שמעון ורבנן, פשוט צריך להסביר שיטת רבי שמעון ורבנן, שתואמים את השיטות בברייתא במשנה, שאנחנו גוזרים, שאסור לקשור קשר, אפילו אם זה באמצע, כי אנחנו חוששים שאם זה יקרה בצד, הרי הוא יחשוב שמותר לקשור, ולכן לא מתירים. ומר סבר לא גזרינן, כאילו הם אומרים, לא, אם עושים את זה, אם זה נקרא באמצע, הרי אפשר לתקן כפי מה שמדהים באמצע. אם מן הצד, אז רק בעניבה, אבל לא גוזרים אחד עד השני. טוב, אז ראינו כמה אפשרויות להסביר את המחלוקת בין המשנה לברייתא, כל מיני אופציות, עכשיו נעבור למשנה הבאה. עוד דברים שמותרים במקדש. חותכים יבלת במקדש, יש מחלוקת כאן, האם היבלת, האם מדובר ביבלת על בהמה, הבהמה בעלמום, אם מורידים את היבלת, הרי מותר להקריב בתור קורבן, או אם מדובר על כהן עצמו, שהוא גם בעלמום בגלל שיש לו יבלת, ואם מורידים, הרי הוא לא יהיה בעלמום ויוכל לשרת במקדש. בכל אופן, הכל זה לצורך המקדש, ובעצם מה הבעיה בלחתוך יבלת? כי זה תולדה של גוזס, כמו שגוזזים, כן? אז גם כאן מורידים משהו מהאור, הרי זה איסור מלאכה של גוזס. אבל חותכים יבלת במקדש, אבל לא במדינה, ואם בכלי, כאן וכאן אסור. כנראה מדובר שעושים את זה ביד. אם עושים ביד, הרי זה לא הדרך הרגילה שעושים גזיזה, ולכן זה רק אסור מדרבנן. אם עושים בכלי, זה אסור מדאורייתא, ואם כן, לא מותר אפילו במקדש. ורמינו, כנ"ל, הם מביאים קושי כאן. הרי כתוב בברייתא, הרכיבו והבאתו מחוץ לתחום. אם דובר כאן, סליחה, זה לא ברייתא, זה משנה במסכת פסחים, נגיע בערך עוד חודשיים בדף סמכי. אם מרכיבים את הבהמה, עכשיו זה רק אסור נראה בהמשך, זה אסור מדרבנן בדרך כלל, או יש מחלוקת אם זה אסור מדרבנן או דאורייתא, כי יש מחלוקת אם אנחנו אומרים חי נושא את עצמו בבהמה, ואם חי נושא את עצמו זה רק אסור מדרבנן, אם לא אומרים את זה בבהמה, הרי זה אסור מדאורייתא. אז אם הרכיבו והבאתו מחוץ לתחום, אנחנו מביאים את הבהמה לקורבן הפסח, ומביאים את זה מחוץ לתחום, מדובר בשבת, וחתיכת יבלתו אין דוחים. הדברים האלו לא דוחים את השבת, אז כאן רואים, אי אפשר לחתוך את היבלת. אז רבי אליעזר אומר, דוחים, וכאן במשנה מופיע בפסחים, שרבי אליעזר אומר שכן דוחים. זה תואם שיטת רבי אליעזר, מכשירי מצווה דוחים את השבת. אבל המשנה שלנו זה לא נאמרה לפי רבי אליעזר, אז מה קורה כאן? הרי יש סתירה בינו לבין תנא קמא, במשנה בפסחים. רבי אלעזר ורבי יוסי ורבי חנינה, אחד אמר, הבה הבלכה, ולא קשה כאן ביד, כאן בכלי, ואחד אמר, הבה ביד, ולא קשה כאן בלכה, כאן ביבשה. אוקיי, אז לפי שיטה אחת, מדובר שזה לך, זאת אומרת, זה עדיין חי, וכן היבלת, ויש מחלוקת, זה לא מחלוקת, אחד מדובר שעשה ביד, זה המשנה שלנו, לעומת המשנה בפסחים, שהוא עשה את זה בכלי. הוריד את היבלת. וכאן אמר, הבה ביד, לפי הדעה השנייה,
אוקיי, שני המוראים, לא ברור מי אמר מה, שניהם ביד, ולא קשה הבלכה הביבשה. אם כבר התייבש, אז זה לא בעיה, כי זה לא חי, ואז אפשר להוריד. אוקיי? ואם זה לך, אז אסור להוריד אפילו ביד. אוקיי? וזה זה המשנה בפסחים. אז עכשיו, סליחה, המשנה בפסחים, כן, זה הבלכה, ביבשה, זה אצלנו. עכשיו נסביר למה כל אחד לא הסכים עם השני. ולמן דאמר, הביד, הבקלי, מי טיימה לא אמר, הבלכה, הביבשה. אמר לך, הוא יגיד, יבשה אפילו בכלי, נמי שערי. מי טיימה, איפרחי, איפרחי. הרי מה כתוב במשנה שלנו? במשנה שלנו מדברת ביבשה. כתוב שמותר ביד, אסור בכלי, אבל אמור להיות גם מותר בכלי אם זה התייבש. כי זה רק להפריך את מה שיש, זה לא כלום, זה לא גזיזה. ולמד אמר, הבלכה הביבשה, מי טיימה לא אמר, הביד הבכלי, למה הוא לא אמר את זה? אמר לך, בכלי התנן. אם בכלי, כאן וכאן אסור. הרי כבר כתוב במשנתנו שאם עשה את זה בכלי, הרי מותר כאן וכאן. אז אם כך, אין סיבה לכתוב את זה במשנה בפסחים. המשניות לא חוזרים על משהו שנאמר במשנה אחרת בדרך כלל. אז לכן, אם כבר המשנה שלנו אמרה ביד כן, בכלי אסור, אז אין סיבה למשנה בפסחים להגיד בכלי אסור, שזה בעצם ההסבר. אז עכשיו בואו נחזור אחורה, ואידך, אז מה יגיד אם באמת זה לא חידוש? אז למה לפי השיטה השנייה כן אומרים, זה שאמר הביד הבקלי? הדקתני הטה, משום דקבאי, הפלוגה רבי אליעזר ורבנן. הם רצו להראות לנו שיש לנו מחלוקת רבי אליעזר ורבנן בנושא. זה החידוש בפסחים שלא היה כתוב במשנה אצלנו. ואידך, ומה נגיד, מה יגידו השיטה השנייה שאמרה הבלך הביבש, ושניהם בעצם מדובר ביד, אוקיי? מה הם יגידו? למה ברור להם ששתי המשניות מדברים ביד? כי הם יגידו, דומיה דהרכיבו ואהבתו מחוץ לתחום. כתוב במשנה ש... אם הרכיבו או הבאתו מחוץ לתחום, שניהם קטני דרבנן, שניהם דרבנן. כמו שאמרתי מקודם, אם חי נושא את עצמו, הרי זה דרבנן. ואידך הרכיבו דלא כרבי נתן. כאילו, אחד יגיד, הנה, הדברים האלו דרבנן, כנראה מדובר שזה ביד. אבל, כן במשנה בפסחים. אבל, אז זה שאמר הרכיבו, כאילו, מה הוא יגיד אם הוא חושב, שזה בכלי, שזה דאורייתא, הדעה האחרת, דלא כרבי נתן דאמר חי נושא את עצמו, כאילו כנראה הוא חושב שחי נושא את עצמו, זה לא מוריד את זה רמה, אלא זה עדיין אסור מדאורייתא. ואתו מחוץ לתחום, כן זוכרים, איסור תחומים דרבנן, אבל אם זוכרים, כרבי עקיבא דאמר תחומים דאורייתא. מה טיב רב יוסף? רב יוסף עכשיו מביא קושי. אמר רבי, אז ראינו שתי גישות בעצם, האם זה ביד או בכלי, ההבדל בין המקורות, או ביבש ובלח. עכשיו, אנחנו אומרים, מה טיב רבי יוסף? אמר רבי אליעזר, קו החומר. הרי, תסתכלו בהמשך המשנה שם. רבי אליעזר אומר, זה קו החומר. ומה שחיטה שהיא משום הלכה דוחה את השבת? אלו שמשום שפות, אין עודין שידחו את השבת? כאילו בעצם, מה אמר רבי אליעזר שם? שאם שחיטה, איסור מלאכה, דאורייתא, וזה דוחה את השבת, אז אלו שמשום שפות ברור שידחו את השבת, משם מוכח שמדובר בדרבנן ולא בדאורייתא. אז אם כן, זה מקשה על השיטה שאמר, כאן ביד, כאן בכלי, ששם במשנה, בפסחים, מדובר בכלי שזה אסור מדאורייתא. וכאן, כן, זה משמע שזה אסור רק מדרבנן. אז הם אומרים, אלא אמר רבי יוסף, אוקיי, אז עכשיו רבי יוסף בגלל זה, הוא בעצם מביא פירוש אחר. הווה ביד הוא שבות, אוקיי, כנראה שניהם מדברים ביד, שזה אסור מדרבנן, בגלל מה שרבי אליעזר אמר. הוא שבות מקדש במקדש יתירו. שבות מקדש במדינה לא יתירו. אתמול דיברנו על שבות שאפשר להגיד שרק בגלל שאני בבית המקדש זה לא מתיר, זה לא אומר שאני יכולה לעשות כל דרבנן שאני רוצה. רק אם זה מתיר משהו קשור לעבודה. כאן זה מזווית אחרת. אם יש משהו
לצורך קורבן או מקדש או משהו כזה, מותר לי לעשות את זה, אבל רק אם אני נמצאת במקדש. וזה מה שמדובר במשנה שלנו. המשנה בפסחים דיברה שאני מחוץ למקדש ורוצה להוריד את היברת. השבות המקדש במדינה לא התירו לי. אני צריכה לא רק שזה קשור למקדש, אבל גם שאני נמצאת בתוך המקדש. יתה בבית בכאמר להשמטה. אז זה בעצם פירוש שלישי לסתירה בין הברייתא למשנה. הבית עכשיו אמר את מה שרב יוסף אמר, הייתי בערב ספר להבית. רב ספר מביא קושי. היה קורא בספר עלי סקופה, ונתגלגל הספר מידו, זוכרים את המשנה, למדנו לא מזמן, גוללו אצלו, והאחר דשבות המקדש במדינה הוא, ולא גזרינן, דל מנפל ועתי להטויה. בואו נתחיל מהסוף. הם לא גוזרים, שמה זה ייפול לרשות הרבים, כן? ואז אני אעביר את זה בטעות מרשות הרבים לרשות היחיד. אם כן, הרי זה דרבנן, כאילו החשש הזה זה דרבנן, אם כן, למה אנחנו לא חוששים? כי כנראה זה שבות במקדש. עכשיו משבשים בלשון מקדש כאן, שבות מקדש במדינה. למה זה שבות מקדש במדינה? זה לא קשור לבית המקדש, אבל זה קשור לכתבי קודש, שזה קודש. אתם אומרים, בגלל שזה קודש, כנראה יתירו, כן, בזיון הקודש, בזיון הספרי קודש, בגלל זה יתירו בעצם לעשות את זה במדינה, כן, כי הוא חוץ למקדש, וכן, לא גוזרים, בגלל שזה שבות במקדש, כן? אף למרות שזה קורה במדינה. אז כאן זה בניגוד למה שרב יוסף אמר. אז הם אומרים, ולא הקימנה, אבל לא. הרי הקימו את המשנה הזאת בסקופה קרמלית, ורשות הרבים עוברת לפניה, כיוון דאיגדו בידו, אפילו שבות נמי לקה. הם אומרים, זה לא קושי. כי שם אמרנו, זה לא רשות היחיד של הסקופה, זה קרמלית. ובגלל זה אין חשש, כי זה רק אסור מדרבנן, ולא חששים שמה משהו ייפול והוא יעבור על דרבנן, זה גזרה על גזרה, ולכן אין אפילו דרבנן כאן. אבל הוא מביא עוד קושי, איתיבי. משלשלים את הפסח לתנור עם חשיכה. אפשר להוריד את הקורבן פסח, ואם פסח נופל בערב שבת, אפשר לשים את זה על האש, ממש בכניסת שבת, ולא חוששים, כמו שזוכרים ממסכת שבת, שמה יחטא בגחלים. עכשיו, למה לא חוששים? הרי ההחשבות המקדש במדינה, ולא גזרין עד שמייחתה בגחלים, כנראה הסיבה, משום שזה שבות המקדש, זה בגלל הקורבן, למרות שהוא לא עושה את זה בתוך המקדש, הם לא עשו את הם לא צלו את הפסח בתוך המקדש. והבאי איש שיק, הוא לא ידע מה להגיד. אז כי עתה וכמי דרב יוסף, כשהוא הגיע בפני רב יוסף, אמר לי, הכי אמר לי הרב ספרה, מה תגיד? אמר להם, מי טיימה לא תשנה לי, בני חבורה זריזים הם. הוא אומר, יש לי תשובה פשוטה. הרי שם היחטא זה בעיה לאנשים רגילים, אבל אנשי חבורה שעוסקים בקורבן הפסח, בטוח שהם שמים לב לכל הפרטים ולא יחטאו בגחלים, הם יזכרו. וכאן, בדרך כלל אנחנו אומרים שיש אנשים מסוימים אולי שזריזים, אבל כאן הם אומרים, זה לא אנשים מסוימים, כל אחד היה חלק מחבורה, כן? עשו חבורות כדי לאכול את קורבן הפסח, נלמד את כל זה במסכת פסחים, אבל בעצם, כן, יש לנו משהו מעניין כאן. הרבה פעמים בסוף המסכת יש להם בעצם הקדמה למסכת הבאה, וכאן רואים את זה שהם כבר מזכירים כל מיני עניינים של פסחים כאן. זה לא מקרי לדעתי. ומה יש לנו כאן? לפעמים אנחנו נמצאים בסיטואציות מסוימות, ימים מסוימים בשנה, כמו ביום הכיפורים, אנשים מאוד מקפידים, למרות שאולי לא כל כך מקפידים בימים אחרים. גם בקורבן פסח, אנשי החבורה מאוד מקפידים, ולכן אולי בשבת רגילה יש חשש שמייחטא, אבל לא בפסח, לא בהכנת קורבן הפסח. והבעיה, למה הוא לא חשב על זה? כי הוא אמר, כהנים זריזים הם אמרינן, אבל בני חבורה הזריזים הם לא אמרינן. אנחנו לא אומרים שפתאום ביום מסוים אנחנו יכולים להגיד שאתה זריז אם לא היית זריז לפני זה. לא, יש אנשים מסוימים שזריזים הכהנים, אבל כאן אנחנו מדברים על בני אדם פשוטים ולא אומרים את זה. זה היה פירוש שלישי של רב יוסף, ששפות מקדש במקדש זה המשנה שלנו, שפות מקדש מחוץ למקדש, מדינה, זה לא מתירים, אוקיי? וזה היה המשנה בפסחים. כאן נראה עוד פירוש רביעי. רבא אמר, רבי אליעזר היא, תאמר, מכשירי מצווה דוחין את השבת. הוא מודה רבי אליעזר, ורבי אליעזר, דקמה דאפשר לשנוי המשנים. בעצם המשנה שלנו, לפי רבי אליעזר.
המשנה בפסחים, לפי חכמים, חכמים לא אומרים שמכשירים מצווה דוחים, אבל אליעזר אומר שכן, אם הם דוחים, אבל הם יכולים גם לדחות אורייתא, אז למה המשנה אמרו לא בכלי? כי אם אפשר לשינוי, כאילו לעשות את זה בשינוי, ולא לעבור על דאורייתא, עדיף. אז בעצם, לפי רבי אליעזר, יש היתר, מכשירי מצווה דוחים את השבת, אבל עדיף לעשות את זה בצורה הכי פחות בעייתי שאפשר. אוקיי? אז, עכשיו הגמרא שואלת מהי. איפה אנחנו יודעים שכך סובר רבי אליעזר? דתניא כתוב בברייתא, כהן שעלתה בו יבלת, חברו חותכו לו בשיניו. אם יש כהן שיש לו יבלת, חבר שלו זה נראה קצת, נשמע קצת מגעיל, הוא יכול לחתוך את זה עם השיניים שלו. אז עכשיו אומרים, בשיניו אין, בכלי לא, חברו אין, אי הוא לא. כן? יש שני שינויים כאן, גם בשיניים ולא לא בכלי. גם חברו ולא הוא. אז, מענה, לפי מי זה? אילה מה רבנן הוא במקדש, אם נגיד שזה רבנן, וזה בבית המקדש, כי בבית המקדש הם מתירים, כן? וזה רק דרבנן. אבל כבן דאמרי רבנן באלמא משום שבות, הכה מעלי הוא מעלי חברו. הרי לפי רבנן מותר לעשות במקדש כל דבר, כל עוד זה איסור דרבנן. עכשיו ברגע שעושים את זה בשיניים, זה כבר בשינוי, זה כבר מוריד את הרמה לדרבנן. לא צריך גם שחברו יעשה. אל עליו רבי אליעזר, תאמר באלמא חייב חטאת, כנראה זה לפי רבי אליעזר, שאומר באלמא חייב חטאת, אוקיי? זאת אומרת שלפי רבי אליעזר, וכאן יש מחלוקת אחרת בין חכמים לרבי אליעזר, שזה קשור להורדת שיער, אוקיי? תלישת שיער או חתיכת ציפורניים בשבת, לפי רבי אליעזר הוא חייב אפילו אם הוא עושה את זה ביד, כי לפי רבי אליעזר או בשיניים, לפי רבי אליעזר התוצאה זה אותה תוצאה, כאילו זה לא משנה איך עושים את זה, זה לא שזה יוצא יותר טוב. הוא, כן, בכל אופן, הוא תולש את זה, הוא מוריד את זה. ולכן לפי רבי אליעזר הוא חייב אפילו אם הוא עשה את זה ביד או בשיניים מדאורייתא. לפי חכמים זה דרבנן אם הוא עשה את זה ככה, כי גוזז לא עושים אלא בכלי. אז גם תלישת שיער וציפורניים זה רק בכלי דאורייתא. אז אם אנחנו הולכים לפי רבי אליעזר, אתה אמר, באלמא חייב חטאת, כאילו לא משנה אם הוא עושה ביד או בשיניים, השיניים יהיה חייב חטאת גם. אם כן, למה הוא מתיר? אף אגב דמכשירי מצווה דוחין את השבת, כמה די אפשר לשנוי המשנין. עכשיו אנחנו מבינים למה שיעשה על ידי חברו, כי עדיף לעשות את זה בשינוי, אוקיי? ואם כן, הם הוכחים שזה כנראה שיטת רבי אליעזר, אם זה שיטת רבי אליעזר, משם אפשר ללמוד שעדיף לעשות בשינוי. אבל הגמרא דוחה את זה ואומרת לא, לעולם רבנן, והיא עלתה בקריסו החינמי. אם באמת הייתה יבלת בקריסו, הרי זה נכון, אוקיי? זאת אומרת, לא צריך לעשות על ידי חברו. הכי במאי עסקינן, כאילו זה מספיק, מדובר בשיטת חכמים, זה רק דרבנן, זה במקדש, מותר, אין בעיה. לא צריך גם על ידי חברו. למה כתוב חברו אם כן? הכי במאי עסקינן, כגון שעלתה לו נשיכה בגבו ובאצילי ידיו. כנראה הייתה לו נשיכה ומשם צמח היבלת, וזה בגב שלו, או באצילי ידו, או במרפק. אם כן, עכשיו תסתכלו במרפק. איך אני לא יכולה להוריד את זה בשיניים שלי, אני לא מגיעה לשם, גם לא בגב. לכן זה עניין טכני שאני צריכה חברה כדי לעשות את זה, כי אני לא יכולה להגיע לזה בעצמי. ולכן עניין החבר לא קשור לעניין הלכתי, זה עניין טכני. אוקיי. דאי הוא לא מעצי שק אליי, כן? הוא לא יכול לעשות לבד. אבל יש בעיה אחרת. אי רבנן, אם נגיד שזה לפי שיטת חכמים, כן, ואז אם נגיד שזה חכמים, לא מלמד אותנו שום דבר לגבי רבי אליעזר, ולכן אין לנו מקור, למה רבי אליעזר אומר, כל מה שאפשר לשנוי משנינה. אז מה אומרים? אי רבנן, נשקלי נעלה ביד. אם ככה, אז למה הוא אמר, יש לנו יד, יש לנו כלי, ויש לנו שיניים, כן, או בוא נגיד את זה ככה, שיניים, כן, במקור שלנו כתוב שיניים, לעומת כלי. אבל יש משהו באמצע, שזה ביד, שגם ביד זה לעומת בכלי, כי זה גם שינוי. אז אם זה רבנן, למה הם לא דגלו, כן, השתמשו במקרה של הביד? נשקלן יהיה לביד, הוא יכול להוריד את זה עם היד.
ואז תפשוט רבי אלעזר, ואז היה לנו בעצם הוכחה לרבי אלעזר, האמורה, דאמר רבי אלעזר, מחלוקת ביד, אבל בכלי דברי הכל חייב, כאילו המחלוקת זה ביד, אבל אם זה בכלי, כולם מסכימים שחייבים. אז באמת לפי זה יצא שמחלוקת ביד, וחכמים מתירים את זה ביד. כן, הם אומרים, ביד זה רק אסור מדרבנן, ורבי אלעזר חושב שביד אסור מדאורייתא, אבל בכלי כולם הסכימו שזה חייב. ולהתאמך, אבל אז הם אומרים לא, לפי שיטתך לרבי אלעזר נמי לשכנה נעלה ביד, גם לפי רבי אלעזר היה כדאי להגיד ביד. ולכן, היי מי, היא אמר בשלמה רבי אלעזר, היינו דגזר יד עתו כלי. יותר נכון להגיד שמדובר לפי רבי אלעזר, והוא אומר שגוזרים יד בגלל כלי. אלא היא אמרת רבנני, נשקלה נעלה ביד, ותו לא מידי. אם זה רבנן, הוא היה פשוט אומר ביד, לא היה צריך להגיד שום דבר אחר. אבל אם זה רבי אליעזר, הם רצו להגיד שרק בשיניים מותרים, ביד לא מותר בגלל שאנחנו גוזרים יד עד כלי. אוקיי? ולכן כנראה כן מדובר לפי רבי אליעזר, והוא בעצם אומר, צריך לעשות בשיניים, כי כל דה אפשר לשנוי משנין, למרות שמכשירי מצוות דוחין את השבת, אי אפשר להוריד יבלת, אם יש דרך אחרת לעשות את זה, כן, אז מורידים את זה רמה, עושים את זה בשינוי. משנה. כהן שלקה באצבעו, קורך עליו גמי במקדש, אבל לא במדינה, אנחנו מדברים עכשיו בעניין רפואה, אפשר לשים גמי למרות שזה מרפא, כי לעשות רפואה זה אסור מדרבנן, שום שמה שחוק בסממנים, כן, ויכין את התרופה, ולכם מותר לעשות את זה במקדש. עכשיו, למה הוא עושה את זה במקדש? מה זה קשור לעבודתו? כנראה נלמד את זה בהמשך שרצו תמיד שהכל יראה יפה ומושלם במקדש, אז זה לא מכבד אם יש לו פצע או משהו, הוא רוצה לחסות את זה. אז הוא מחסה בגמי, אבל לא במדינה, אסור במדינה, כי זה רפואה. אם להוציא דם, כאן וכאן אסור, אבל אם הוא שם את הגמי כדי להוציא את הדם מהמכה, הרי זה אסור לחבור בשבת, אסור להוציא דם, ולכן זה יהיה אסור מדאורייתא, ולכן אסור גם במקדש, כי במקדש רק יתירו דרבנן. עכשיו הגמרא מתחילה ואומרת, אמר רבי יהודה ברי דרבי חייא, לא שנו אלא גמי, אבל צלצול קטן הבי יתור בגדים. יש בעיה אחרת, אם משתמשים בצלצול קטן, איזשהו חגורה, הרי זה בגד, ואז זה נחשב כאילו הכהן הוסיף עוד בגד, וזה אסור, אם הוא רוצה להשתמש בזה כתחבושת, אי אפשר, רק גמי. ורבי יוחנן חולק עליו, הוא אמר, לא אמרו יתור בגדים, אלא במקום בגדים, רק אם שמים בגדים במקום ששמים את הבגדים, זה על האצבע שלו, הוא לא שם בגדים שם. אבל שלא במקום בגדים, לא הביא יתור בגדים, ולכן גם צלצול קטן מותר לרבי יוחנן. בטייפוגלי משום חציצה, אבל אם ככה, למה זה לא בעיה? גם הבגד, כן, זה יהיה בעיה, משום שעכשיו יש חציצה ביד, ובאצבע, והוא הולך לעשות העבודה, יש חציצה בין ידו לבין העבודה, זה אסור. אסור שיהיה חציצה, בין ידו לבין העבודה. אז אומרים בשמאל, אולי מדובר ביד שמאל, כי לא עושים עבודה ביד שמאל. כן, נאמר את זה גם בהמשך, במסכת יומא, אוקיי, זה כל מיני דברים שנאמר במסכתות הבאות. אינמי, אפשרות שנייה, בימין, ושלא במקום עבודה, אולי זה על גב היד שלו, כאילו על כף היה מבחוץ, כן? לא בחלק שאוחז בשום דבר, ואז זה לא יהיה בעיה, זה עוד אופציה. ופליגה דרבה, כנראה רבי יוחנן חולק על רבה, דאמר רבה, אמר רב חיסדא, במקום בגדים אפילו נימה אחת חוצצת. אם זה במקום בגדים, אז הרי מוסיפים עוד חוט אחד, הרי זה יתור בגדים. אבל שלא במקום בגדים, שלוש על שלוש חוצצות, פחות משלוש על שלוש אינן חוצצות. אבל אם זה שלא במקום שבדרך כלל שמים בגדים, אז תלוי בגודל. אם זה שלוש על שלוש, זה כבר חוצץ. פחות משלוש על שלוש, זה לא חוצץ, כי זה לא מספיק חשוב. אז מה הם אומרים? עד רבי יוחנן ודאי פליגי. ברור שהוא חולק עליו, כי הוא חושב שלא במקום בגדים, זה כן יכול לחצוץ, אם זה בגודל מסוים. אבל עד רב הונא ברי דרבי חייא, מיניה מפליגי. אבל לא ברור שהוא חולק עליו, כי שני צלצול קטן, דחשיב. אפשר להגיד שצלצול קטן,
כן, זה לא שלוש או שלוש, אז אולי הוא חולק עליו, כי אולי רבי חייא אומר, רבי יהודה בר עזרא, רבי חייא אומר שאפילו פחות משלוש או שלוש חוצץ, אבל כן, חוצץ, או היתור בגדים, אז הם אומרים לו, שאני צלצול קטן, זה חשיב, זה גם יש בו חשיבות. כאילו, אם מדובר על בגד, הרי צריך שלוש או שלוש. אם מדובר על צלצול קטן, הרי זה לא צריך שיעור מסוים, זה מספיק כי זה חשוב בפני עצמו. וכאן שוב רואים את עניין, אם אני מחשיבה משהו כחשוב, יש בזה כבר חשיבות, וזה נחשב. לשנה אחרינה, אוקיי? אני אמשיך עד המשנה הבאה. עכשיו נראה את הסוגיה בצורה אחרת. אמרלה. לשנה אחרינה אמרלה. אוקיי? יש כאלה שאומרים גרסה אחרת. מתחילים מההתחלה, אמר רבי יהודה בר עזרא רבי חייא, לא שנו אלא גמי, אבל צלצול קטן חוצץ. אוקיי? שוב אנחנו אומרים, רק גמי, אבל צלצול קטן זה בעייתי. יש כאלה שאומרים, זה אותו דבר החוצץ, והיתור בגדים משתמשים בו לאותו דבר. יש כאלה שאומרים, לא, יש הבדל בין לחצוץ, שזה מהווה חציצה, לבין יתור בגדים. זה שני דברים שונים. אבל לא כל כך שונה בין לבין, כאילו זה וזה. ורבי יוחנן אמר, לא אמרו חציצה בפחות משלוש או שלוש. כאן רבי יוחנן תואם את מה שראינו בשם רבא מקודם. אין חציצה אם זה פחות משלוש או שלוש, אלא במקום בגדים. אלא אם כן זה במקום בגדים, אז זה מהווה חציצה, אבל שלא במקום בגדים, שלוש או שלוש חוצצות, פחות משלוש אין חוצצות. אבל אם זה לא במקום בגדים, רק אם זה שלוש או שלוש, ולא אם זה פחות. והיינו דרבה, וזה תואם את שיטת רבה. אמר רב חיסדא, למה פליגא דרבי יהודה בר עזרא רבי חייא? כנראה זה הוא חולק, כן, שניהם חולקים על רבי יהודה בר עזרא רבי חייא. אז אומרים לו, שאני צלצול קטן דה חשיב. אז שוב אומרים את אותה תשובה, כן, לא אפשר להגיד, זה חשוב, זה כמו שלוש או שלוש. ולכן זה בעייתי אפילו על האצבע, שזה לא במקום קדים. ולרבי יוחנן, עד השמיעין הנמי, לשמיעין צלצול קטן. אז אם ככה, אז אם הוא מסכים, אז למה הוא לא הזכיר צלצול קטן? אז אומרים, מלטה אגב אורחי כמה שמלן דה גמי מסי, כאילו, פי רבי יוחנן, למה במשנה דיברו על גמי ולא על צלצול קטן? אם צלצול קטן זה גם בעייתי. אז הם אומרים, בגלל שרצו ללמדנו משהו אחר. רצו דווקא להתמקד בעניין הרפואה. הצלצול קטן, החגורה הזאת, אין בו שום משהו תרופתי. זה לא רפואה, זה רק מחסה. אבל הגמי כן מרפא. וזה מה שהם רצו ללמד, שהגמי מרפא, ולכן למרות שזה אסור מדרבנן, הרי מותר במקדש, אבל אסור במדינה, בגלל שזה אסור מדרבנן להשתמש ברפואה בשבת. וזה הגענו למשנה, ונמשיך בשיעור הבא מהמשנה בקוף ד'. שיהיה שבת שלום לכולם.